עשר עובדות על יצחק נבון, הנשיא החמישי של מדינת ישראל. נבון נולד ב-1921 בירושלים למשפחה ירושלמית ותיקה. הוא למד באוניברסיטה העברית ערבית ותרבות האסלאם והפך למורה ומחנך בירושלים. משנה מסלול. בסוף 1952 נקרא נבון לדוד בן גוריון והיה ליד ימינו ויועצו הקרוב במשך 11 שנים. נבון ניהל את האגף לתרבות במשרד החינוך ויזם את מפעל באור הבערות, כי ידע זה כוח. באותה שנה ניסה נבון לאופירה, פסיכולוגית ופעילה חברתית שתרמה מזמנה רבות למען ילדי ישראל. בשנת 1965 נבחר לכנסת בפעם הראשונה וכיהן במגוון תפקידים. נבון היה גם מדינאי אך גם סופר ומחזאי. הוא שילב במחזותיו את סיפור ההוויה היהודית. המחזה המפורסם ביותר שלו הוא כמובן בוסתן ספרדי, הכתוב בשפת הלדינו, ומספר על שכונת אוהל משה בירושלים. ב-19 באפריל 1978 נבחר נבון לנשיאה החמישי של מדינת ישראל. כנשיא ביקר נבון במצרים ופעל לקירוב בינינו לבין שכנינו הערבים דרך הערבית המבריקה שהייתה שגורה בפיו. אחרי שסיים את כהונתו כנשיא, רצה נבון להקדיש את זמנו לקידום החינוך. הוא חזר לכנסת והיה לשר החינוך. הוא הנשיא הראשון והיחיד שחזר לחיים הפוליטיים אחרי כהונתו כנשיא. בשישה בנובמבר 2015 נפטר יצחק נבון בגיל 94 ונקבר לצד רעייתו אופירה בחלקת גדולי האומה בהר הרצל. נבון היה נשיא אהוב והרבה לסייר בארץ, בייחוד ביישובי מצוקה וביישובים ערביים. הוא הדגיש את חשיבות צמצום הפערים וקירוב הלבבות תוך טיפוח מורשתה הייחודי של כל עדה ואיחוד כל קצוות העם. מה דרוש לנו לעם? לדעת לשמוע. צריכה להיות לנו סבלנות להקשיב לדעות שונות, כשם שיש לנו סבלנות לראות פרצופים שונים.